שלום לכם. היום אנחנו הולכים לבנות שולחן. בזמן האחרון מגיעים אנשים רוצים שולחן לעשות בבית, לא אחד ולא שתיים, וקלטתי שיש איזשהו בעיה מדבר הזה. בסך הכל יש לנו את כל החומרים פה, אנשים באים, בוחרים פלטה, בוחרים רגליים, ואז מגיעים למצב של לחבר ביניהם ואנחנו קצת תקועים. אז שברתי את הראש והגעתי למצב שקיבלתי, הצלחתי לארגן פרזול מתאים. יש לנו פרזול שמתאים בדיוק למטרה הזאת, וכיוון שאני כל כך, אני רואה שזה כל כך כיף, כל כך נוח לבנות עם זה, אני הולך גם לבנות שולחן כדי להראות לכם בדיוק איך עושים את זה. שוב, כדי שיהיה לכם פחות שאלות אחר כך ויהיה לי יותר קל לתת לכם, לספק לכם את הדברים בלי יותר מדי שאלות. אז אנחנו נעשה סיבוב בחנות עכשיו, נבחר את החומרים המתאימים ונראה לכם איך מרכיבים אותו. אוקיי, אז פה יש לנו את האגף של הפלטות. בצד הזה יש לנו פלטות בכל המידות בעובי של 18 מילימטר. לשולחן אנחנו נבחר פלטה יותר רבה קצת, שזה הצד הזה, של פלטות של 28 מילימטר. יש פלטות בכל מיני מידות, יחד עם זאת תקחו בחשבון שתמיד אפשר לחתוך ולהגיע למידה הרצויה לכם, אם זה משהו מיוחד ומדויק. אני אלך על פלטה של 1.20 מ/60, אני חושב שזה שולחן מכובד. ניקח את הפלטה, זה שלב א'. אוקיי, השלב הבא זה, אחרי שבחרנו פלטה, לבחור את הרגליים. יש לנו שני סוגי רגליים, שני עובעים, 70-70 או 90-90. הגובה הוא גובה סטנדרטי, 72 סנטימטר, זה גובה סטנדרטי בינלאומי, ככה זה נוהגים כולם. קחו בחשבון שאפשר לעשות את השולחן הזה בגובה הזה או בגובה נמוך יותר, אם יש לכם לסלון או לפינת אוכל או לסט ישיבה יותר נמוך, אפשר לקצר את הרגליים ולעשות את השולחן נמוך יותר. אנחנו עוברים על הפלטה קצת, בודקים שהכל מוכן, כדי שאחר כך, אחרי שנחבר, נוכל ישר לצבוע. עוברים קצת קנטים, פינות, רואים שהכל חלק ומתאים לנו. אוקיי, אז אנחנו בחרתי לעשות את הרגליים דקות יותר, 70-70, לגודל שולחן יותר גדול, אפשר בפרופורציה לקחת את הפלטה 90-90. אנחנו שמים את הפלטה עם החלק היפה יותר כלפי מטה, אם יש איזה שהם פגמים או משהו, כדי שזה יהיה בחלק התחתון. אני לא אוהב שהרגל בקו אחד עם הפלטה, בעיניי זה קצת נראה כמו ארון ולא כמו שולחן. אני מעדיף שיהיה בערך איזה 2 סנטימטר פנימה, כל אחד יכול לעשות את זה לפי איך שבא לו. ואז מה שקורה, אני מודד לי את הפרזול, נגיד 5 סנטים מפה, 5 סנטים מפה, סימנו את המרחקים שאנחנו רוצים, הקמנו אותם, מה שחסר לי כרגע זה הכושרות שהולכות מסביב. פה יש לנו את כל הסרגלים שאנחנו משתמשים בהם בחנות. אנחנו נבחר את לצורך הכושרות, הפרופיל הזה. נלך למדוד את המידה שאנחנו צריכים ונחתוך את זה באורך המתאים. בבית אין לכם את המסור הזה, אבל יש לכם כל מיני מסורים אחרים. אני בטוח שתסתדרו, ואם לא תסתדרו, תמיד נוכל לתמוך בכם. אוקיי, אז אנחנו בוחרים לנו את הפרגים שאנחנו צריכים לעבודה הזאת. זה נקרא בורג פח-פח, שהוא מתאים גם לפח, במקרה הזה הוא גם מתאים לעץ, יש לו ראש רחב יפה. אני מתחיל לסדר את כל הדברים, אני רוצה לראות שהכל מסתדר. שם, מתחיל לחבר בורג פה, בורג שם, כדי לראות שהכל מתאים. נחבר גם את הרגליים. אנחנו מודדים אתם 2 סנטימטר, זה המרחק שאנחנו רוצים שהרגליים יבלטו. עכשיו אפשר להתחיל לסגור את כל הברגים. אוקיי, אחרי שגמרנו לחבר הכל, במצב שהשולחן הפוך עוד, אני יכול לעשות עוד משהו. אני רוצה לשים מה שנקרא מחליקי טפלון, כדי שלא יגיעו מים לעץ אם אתם שוטפים או משהו, וגם כדי שהשולחן לא יסרוק לכם את הפרקט או כל מדבר אחר שיש לכם בבית.
אני בחרתי מחלקי טפלון עם בורג, אני יותר סומך על הברגים, ואלה הכי יציבים והכי יפים בעיניי. שימו לב, המחלקים האלה זה באמת המצאה גאונית, הם מחזיקים משקלים עצומים, ובייחוד לשולחנות כבדים, אתם יכולים להזיז אותם אחר כך עם אצבע אחת. אנחנו שמים אותם די פשוט, לשים את זה. מה שנשאר עכשיו זה רק פשוט לצבוע אותו בכל גוון שתחליטו. יש לנו מבחר צבעים של חברת בונדקס. פה יש לנו גוונים של עץ, אני יכול לבחור אחד מהגוונים האלה. אני היום הכיוון קצת יותר ללכת לגוונים אחרים, נמאס קצת מהגוונים של העץ. יש לנו מבחר של צבעים שהם צבעים לעץ, רואים דרכם את העץ, ובאותה סדרה יש גם צבעים אטומים, גוונים אטומים שלכאורה לא רואים את העץ דרכם. אני אוהב שיראו את העץ, ויחד עם זאת אני אלך לכיוון של גוון קצת יותר חי. זה צבע על בסיס מים, שזה כל הצבעים הידידותיים היום. אין צורך לדלל את הצבע הזה, ולסוף השימוש פשוט רוחצים את המברשת או את הרולר עם מים וסבון וזהו. מה שחשוב, לכל הפיגמנטים עולים למעלה, אתם יכולים לראות אותם. אתם יכולים לראות גם איך הגוון משתנה. פעם ימינה, פעם שמאלה, תלוי איך הצבעתם בבחירות, לפי זה תחליטו. שופכים כמות לפיילה. בשטחים גדולים יותר אני אוהב לעבוד עם רולר, בשטחים קטנים מברשת איפה שאני לא מגיע. אז כל פעם שצובעים, שימו לב, תצבעו גם מהצד השני למטה, אף על פי שלא רואים את זה. אם יש לכם משטח גדול, מה שאני עושה, אני קודם כל דואג להעביר צבע על הכל, ואחר כך אני עובר על זה כדי לעשות פיניש. אני רוצה לספר לכם באותה הזדמנות שהמחקרים האחרונים שמדברים על כל מיני פעילויות שאנחנו עושים, אז הפעילויות האלה מהסוג של צביעה, ניקיון, או מפעילים את מרכז העושר, בניגוד לסקס שהוא נמשך כמה דקות, החוויה הזאת נמשכת הרבה יותר זמן. אם אתם לא מאמינים, אני אשלח לכם את המחקרים האלה, אבל במקום להתעמק הרבה במחקרים, כדאי לכם לנסות את זה לבד בבית, לעשות כל מיני פעולות, ותראו איך זה עובד אצלכם. אם תחליטו שזה לא עובד, תעברו לסקס. מה שנשאר לנו זה להפוך את זה, להפוך את השולחן. כמו שאמרתי קודם, ממלאים את הכל בצבע, עושים שתי, מסיימים בערב. ואז קיבלנו, מה שנקרא שתי בערב, מסיימים בקווים ארוכים לכל האורך, ולא להשאיר סימנים. אחרי שסיימנו את השולחן, יש מצב שאולי מישהו, בגלל שהרגליים ארוכות והשולחן חייב להיות יציב מאוד, יכול להיות שיש בו איזושהי תנועה, איזושהי תזוזה. מי שמחליט שזה לא מספיק חזק בשבילו, תמיד יכול להוסיף פה קושרות למטה, כמו שיש בה הרבה מאוד שולחנות, כי יודעים שיש בעיה עם רגל באורך כזה. אתם יכולים לראות, זה הפרזול, הפרזול שמתאים לרגל 9x9, הוא מחוזק יותר, הוא מרותח פה כבר, ומופיע מתאים לקוטר הזה, בצורה הזאת. אתם יכולים לראות, פה שמים את הקושרת הזאת. אחלה, אז כל אחד לפי הבחירה שלו, כל אחד לפי הצורך שלו, ויאללה לעבודה.